היום הזה מהדורת יום שלישי, לפני זמן קצר הותר לפרסום שמו של הנרצח בפיגוע הירי הערב בשומרון. זהו הרב רזיאל שבח, בן 35, אב לשישה, תושב חוות גלעד שבשומרון. אנחנו איתך, טל מאיר, כתבתנו בזירת הפיגוע. טל, מה קרה שם קצת אחרי השעה 8 בערב? כן, כן, נכון, ערב מאוד מאוד קשה כאן סמוך לחוות גלעד, כשהרב רזיאל שבח נוסע כאן במכניתו בציר 60, רכב חולף יורה לעברו מספר צורות, הוא נפצע אנושות בצווארו ובפלג גופו העליון, הוא עוד מספיק להתקשר לרעייתו שתזמין אמבולנס אך מאבד את הכרתו, הוא מפונה לבית החולים מאיר ושם נקבע מותו. כאמור, התחושות כאן מאוד מאוד קשות. הרב רזיאל שבח, בן 35, אב לשישה ילדים, הוא היה מועל ושוחט, שימש כרב חוות גלעד וגם מתנדב במד"א, ולכן כאן התושבים מדברים בצורה מאוד מאוד מתוסכלת וכאובה. צריך להסביר שאנחנו נמצאים סמוך לחוות גלעד, אותו מקום שנבנה בדמו, דמו של קב"ט האזור גלעד זר, שנרצח ממש סמוך לכאן לפני כ-14 שנה. כעת באזור מתקיימות הפגנות של תושבים שזוהמים על הפיגוע הזה, כשלדבריהם אין מספיק אבטחה באזור, לא הוצבו מצלמות אבטחה על מנת לאתר את המפגעים, והצירים עדיין פתוחים לרכבים ישראלים ופלסטינים כאחד. Okay. כאמור, פיגוע מאוד מאוד קשה כאן בחוות גלעד. בחזרה אליך, אמיר. תודה, טל. נועם אמיר, כתבנו לענייני צבא, מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון. נועם, זה פיגוע שאת דפוס הפעולה שלו כבר ידענו לא מעט פעמים בעבר, ובשטח כעת מצוד אחר המחבלים. כן, אמיר, אז בואו נעשה קצת סדר בדברים. כבר מיד לאחר היוודא הפיגוע הרצחני הזה, צה"ל מזרים כוחות מאוד מאוד גדולים לאזור, לפחות לפי מה שאנחנו מבינים מדיווחים פלסטינים, כל הכפרים באזור שכם, נכנסים אליהם כוחות, מתחילים לעשות סריקות ומצות נרחב אחר חוליית המחבלים. החקירה בשטח מעלה פיגוע מתוכנן, לא מסוג הפיגועים שראינו בגל הטרור של פיגועים מזדמנים, של מישהו שמנצל הזדמנות, אלא פיגוע מתוכנן, מחכים בשעת לילה מאוחרת, בוחרים בדיוק את הציר, ואז הרכב של המחבלים בוחר לעצמו את המטרה, ככל הנראה ממה שמבינים מניתוח הזירה והרכב עצמו, הוא מבצע הרכב של המחבלים עקיפה, וברגע שהוא מגיע במקביל לרכב של הנרצח, הוא פשוט פותח בצרור יריות מנשק אוטומטי 5.56, אלו הכלים שנמצאו במקום, פוגע בו, הנהג עוד מצליח לעצור את הרכב, אבל המחבלים שרואים את סימני הירי הרבים על אזור המקום שבו יושב הנהג, מבינים שאת זממם הם הצליחו לבצע, ובורחים מהאזור. לפי מה שאני ככה מבין וקורא ברשתות, בעיקר הרשתות הערביות, יש סיכוי, אמיר, ואני אומר זאת בזהירות, שחמאס מצליח בפעם הראשונה לממש את יהודו ביהודה ושומרון, ולהוציא פיגוע עם חותמת ברורה שלו. וזה היה תרחיש הבלעות גם של שבק, וגם של צהל, אותם פיגועי ירי על צירים, מכיוון שאי אפשר לסגור היום את כל הצירים ביהודה ושומרון, צירים שנוסעים עליהם גם יהודים וגם פלסטינים, בהם מפריע, בחלק מהמקומות יש חוסר בתאורה, בחלק okay. מהמקומות יש בעיה בקליטה, וזה בדיוק מה שחששו ממנו. השבק הצליח לסכל הרבה מאוד פיגועים מהסוג הזה, הפעם לצערנו הרב, הכתובת אומנם הייתה כתובה על הקיר, אבל היא לא הגיעה למשרדי השבק, שאגב אומרים שאותה התראה שכתובה בפייסבוק של תושבי היישוב לא הגיעה אליהם. אוקיי, כאמור מצוד אחר המחבלים. נועם, יהיו עדכונים כל זמן שאנחנו כאן, אתה שב אלינו. תודה רבה לך. לילה טוב.